אחי, רטוב או לא? כל הכבוד. אמרת לכם לא ירד כבר גשם היום. אני חושב שמהמרחק הזה לא רואים את הבוט. טלי, תסתובבי. צחי אמר שהוא עוד מעט נגמר. אני אמרתי לצלצל לאמיר לפני 10 דקות. לעלות, לעלות על הספסל כולם. אולי פה תגיד שיפסיק, כמו שאמרתי לאמיר, במקום כל הזמן יפסיק. זה תמונה מדהימה. זה למינה. מינה, לא ירד גשם. מינה, לא ירד גשם. מי גם לא ירד.